היי מזה, מה קורה? אני לי, למי שלא מכירה אותי. חגגתי יום הולדת. אני תכף הולכת לנקות את מה שהולך פה, אבל קיבלתי בקשה לעלות מדריך ללוק יום הולדת שהייתי איתו. אז זה לוק מאוד מאוד מנצנץ. האמת שהשתמשתי במדריך הזה בגוון אחר של הנצנצים. אז זה טיפונת טיפונת שונה, אבל הטכניקה והכל זה בדיוק אותו דבר. וגם מה שיצא לי עכשיו, אני מאוד אוהבת. אז אם אני אתכם לראות איך עשיתי את הלוק הזה, את הלוק יום הולדת שלי, פשוט תמשיכו לצפות. אז... בכל אופן, אני חגגתי יום הולדת בסופש. עשיתי איפור יפה, חשבתי להראות לכם אותו עם קצת טיפים לאיך לא לראות מתה כשמבפנים את מתה. אני אתחיל מהפנים, אז אני אשתמש בקורקטור של פיקסי לכסות הכהויות, תשטש אותן. אז אני שם את זה ממש ליד האף, איפה שיש לי כחול, כחול ורוד. ובצד השני, ובשפם, אם אני כבר שמה, אתם יודעת. כאילו אפשר לראות שיש לי אדמומיות כזה מסביב לאף, אז כדי לנטרל, במקום לשים משהו על האדמומיות, אני הופכת את כל האזור לאדמומי. טיפ. כן, לא יודעת. אני אקח מברשת קטנה וקצת חוסה, ורק... אעבור על הקצוות. אז נעבור לחלק הכי חשוב. קונסילר. זה הקונסילר של קולורפופ. הוא היה במועדפים שלי. זה הגוון הכי בהיר. ואני הולכת לשים אותו ממש איפה ששמתי את הקורקטור. מתחת לעיניים. ובגלל שזה הולך להיות איפור כזה יחסית גלאם, כי זה הפאקינג יום הולדת שלי ואני רוצה להיות כמו גלאם-אס ביץ', אז אני הולכת... לנסות גם להיות כמה שיותר פלולס, וזאת הדרך, מסתבר. שים קצת על האף, סביב לאף. בשלב זה אני מבינה שאני שמה המון, וזורמת עם זה. איפה שאני שמה עכשיו, לחיים יש לי שם פיגמנטציה. פיגמנטציה זה קצת נראה כזה כמו נמשים, אבל הם מקובצים באזור אחד. אני אקח את המברשת הזאת של ביוטיקר, עשיתי סרטון על מברשות, אני לא יודעת אם הוא עלה כבר, אם הוא עלה, אני אקשר אותו, ואם לא, אז חכו. לטשטשת. תשימו לב שאני לא שמתי את הקונסילר ממש ממש מתחת לעיניים, כי יש לי שם קמטים. כי חגגתי 30, ואז אני שמה כזה מתחת ורק מטשטשת למעלה כדי שתהיה שם שכבה מאוד דקה של קונסילר. זה הדבר הכי קרוב שאפשר לעשות כדי להדגיש כמה שפחות את הקמטים. קמטוטים אפשר לקרוא לזה, אבל אם אני כנה עם עצמי זה פשוט קמטים. יופי, צד שני. פה יש לי קמטוט כזה ממש ארוך. אי אפשר להסתיר אותו. לא משנה כמה מנסים. אז אני הולכת להשתמש בפודרה של RCMA, ואני הולכת לפתוח אותה ככה, כי מסתבר שזה מה שאנשים חכמים עושים, ויש אנשים יותר חכמים ממני ביוטיוב. ואני פשוט הולכת לטבול את המברשת פנימה, במקום להתחיל לנסות כזה להתמודד עם הסיטואציה הלא ברורה של המכסה. אוקיי, אז אם יש לך קמטוטים, הנה הטיפ שלי. ממש לפני שאת שמה את הפודרה, את עוברת שוב פעם אחרונה עם המברשת, של הקונסילר. ממש מנסה להחליק את האזור, ומיד אחרי זה מניחה בדיוק שם את הפודרה. גם פה בצידי הפה, בגלל שאני בן אדם שמח וחיובי, יש לי קמטי צחוק. אני שמה מלא. פאקינג שונא את האריזה הזו. אז כשאת מגיעה לגיל 30 את נהיית פנסי ביץ' ואת משתמשת במוצרים של ריאנה. זה הפנטי ביוטי, פנטי ביוטי מאץ' סטיק בגוון אמבר.
מט מאצ'סטיק. קונטור רצוי שהוא יהיה מט, כי את לא רוצה שזה יחזיר אור, את רוצה שזה ייצור צל. אולי זה לא מה שאת רוצה, זה מה שאני רוצה. אז אני אשים את השיער מאחורי האוזניים כמו בכיתה וב, ואתחיל לצייר. צל. צל. די. צל. צל. למען הסר ספק, את לא צריכה להגיד צל כל פעם שאת מציירת. עכשיו זה מרגיש מוזר לא להגיד. בקו השיער אני עושה קצת, כי יש לי שיער, אין לי קו שיער. כאילו לא רואים את זה. ואני אשים ממש טיפה, לא, אני לא אשים באזור של האף. אני אקח את ה-small stipple brush של אלף, ואתחיל לטשטש. אני מטשטשת כלפי מעלה, אני לא רוצה שהקונטור ירד לי למטה מדי. אני גם מציירת את זה טיפה מעל איפה שאני רוצה שזה יהיה. מטושטש? לא מטושטש. וואי, אני לא יודעת למה, כאילו, גוון האור שלי פשוט גורם לדברים לראות עליי ורודים וסגולים. פשוט יחסית צהובה. וזה כאילו רייטן, זה המין חום הפרפר, פשוט נראה לי קצת ורוד. אם אתן תוהות, מה גוון האור שלי? אם ברונזר תמיד נראה לכן כתום, ואתן לא מבינות למה, זה כי אתן ורודות. אם קונטור תמיד נראה לכן ורוד, או סגול, אתן צהובות. וכן הלאה. אני הולכת להשאיר את השיער שלי בסיטואציה המחרידה הזאת עוד כמה שניות, דקות, ולקבע את הקונטור עם אבקה, כי אני רוצה שזה יהיה איפור שיחזיק לי מעמד כל הערב, לא משנה כמה שיקורה יהיה. והייתי מאוד שיקורה. זוהי והפייס פיינט בראש, ויגן, הסינתטית קיצר, ואני הולכת בעצם לשים את זה איפה ששמנו את הקרם. זה טיפ טיפה מחזק את זה גם, אז אם אתן מרגישות שכזה טשטשתן את הקרם יותר מדי, אז זה פתרון. שתשימו גם אבקת קונטור, ואז זה גם יהיה עמיד וגם יחזק טיפה את מה שעשיתן. היום אמרו לי שיש לי סנטר חזק. אני לא ידעתי את זה. כי לפעמים אין לי סנטר בכלל. אבל מסתבר שהוא חזק. כל כך חזק. אז לא רציתי לשים את המאצ'סטיק הזה, את הקונטור קרם באזור של האף, כי לא יודעת, יש לי כזה אף קטן וזה יכול להיות יחסית בוצי די מהר, אז אני אשים רק את האבקה. ממש כך. עכשיו שיש לנו עצמות לחיים, אני מרגישה בנוח לקבע את שאר האזורים ששמתי בהם קונסילר, ואני אקבע. אני גם עוברת טיפה על הגבולות של הקונטור כדי לטשטש. איך כבר יש לי נצנצים? אז למרות שאיפור העיניים שלי הולך להיות כזה מאוד מנצנץ ומואר, אני עדיין אשאיר את הסומק וההיילייט לסוף, סתם כי אני לא רוצה שזה יראה מוגזם מדי ביחד. אני רוצה כזה לאמוד את המצב אחרי שאני אסיים את העיניים. אז אני אתחיל... אני אקרב אתכם. היוש! מה, אני אעשה גם את הגבות? אז אני מתחילה מלהבריש את הגבות. ואז אני כזה, תסלחו לי על הציפורניים, הן מחרידות בשלב זה. אני מברישה אותן למטה. זה הקרינג' של החיים, אבל זה משהו שצריך לעשות. נצנצים. ואני ככה רואה פחות או יותר את הצורה וממלאת אותה. זה הבראוויז של אנסטסיה בגוון סופט בראון. תכלס, אם אני כנה עם עצמי, זה בהיר לי מדי, יש לי גבות מאוד שחורות. אבל אם אתן פחדניות עם גבות כמוני, אז זה אחלה להתחיל.
אז אם אתן עושות דברים מחרידים כמו זה, תשתמשו פשוט במברשת ותרקחו. וברגע שעשיתי את הפס העליון, אז אני יכולה לסרק את זה כלפי מעלה, ולמלא איפה שצריך. לא שצריך למלא, לא צריך לעשות כלום. מה שאתן רוצות. כן, כבר יש מלא נצנצים, נראה לי שחלקם הגיעו מפה, וחלקם פשוט היו מתחת לאור שלי ופרצו החוצה. סתם, אני עושה את האיפור נצנצים הזה כבר סוף שבוע שלם, אז כאילו הם די מוטמעים בתוך הנשמה שלי בשלב הזה. בפס התחתון, בגלל שהגבה שלי היא די פלאפית שם, אז אני לא אוהבת לעשות ממש כזה פס, אני רק אוהבת למלא. יופי. אוקיי, עשיתי את הקו העליון. הולכת להשתמש בפריימר, נכון? כן. אני הולכת להשתמש בפריימר הזה של Wet n Wild, זה הפריימר האהוב עליי לאפפיים שומניים. אני לוקחת יותר מדי, ולכן שמה על שתי העיניים. אני לוקחת את המודרן רנסנס בשביל טמפרה, ואני מקבעת את הפריימר, במיוחד מתחת לגבה. ועכשיו לכוכבת של המופע. זאת הצללית של סטילה. וואי, אולי אני אקח צבע אחר. סמוקי סטורם. בעיקרון, ביום הולדת עצמו השתמשתי בגוון השני, קיטן קרמה, אבל הראיתי לכן כבר בערוץ איך השתמשתי בו בסרטון על העין המאושנת השחורה. אז החלטתי היום להשתמש פשוט בצבע אחר. בשביל הצללית הזאת, אני הולכת להשתמש במברשת הזאת של BH Cosmetics. בעיקרון, הרבה זמן לא ידעתי מה לעשות עם המברשת הזאת. היא כאילו טיפה מחודדת, היא מאוד חוסה כזאת. כאילו, אין לה כמעט פלאף, היא מאוד, והיא פשוט כמו אצבע. וספציפית עם הצלליות האלה, זה ממש אחלה, כי זה כמו אצבע, רק שלא יהיה לי מלא נצנצים על האצבע, ואז אני אוכל להמשיך להתאפר כרגיל. כאילו, זה פשוט כלי נוסף שהוא עוזר לי, כמו האצבע שלי, אבל לא. אני עושה עבודה כזאת טובה עם הסרטון הזה. אז אני אעשה את זה עין-עין, כי חייבים. אם נותנים לצללית הזאת להתייבש, לפני שמטשטשים, אז פשוט זה מתחיל להעיף נצנצים לכל מקום, הרבה יותר ממה שזה עושה כשזה רטוב. אז אני לוקחת את האפליקטור, וישר מניחה על העין. כן. בצורה הזאת, ועוברת למברשת ומטשטשת. בתפיחות, קצת מזיזה את החומר. ואני מוסיפה איפה שאני מרגישה שכאילו קצת הוצאתי יותר מדי. וככה זה נראה, ואני נותנת לזה להתייבש כשהעין שלי עצומה. אני לא רוצה שהעפעף המכוסה שלי יהרוס לי את זה עוד לפני שסיימתי. תכף נטפל כזה באזור הזה של הזווית החיצונית. העין הזאת זה כבר יבש לגמרי, אני לא אגע בזה כי עדיין יצאו לי נצנצים על האצבע, כי סך הכל זה עדיין נצנצים, כאילו ממש קל להפריע להם ולגרום להם לזוז, אבל אם אני לא נוגעת בהם, אז זה נשאר ככה על העין כל הערב, נשבעת לכם.
אז ככה זה נראה, זה טיפה נראה מוזר כזה בזווית החיצונית וזה, אבל זה בסדר, גם אין לי שום דבר כרגע על האפף התחתון, וזה בדיוק מה שאני אעשה, אז אני אקח את הצללית הזאת של קולורפופ, מיטנס, עם מברשת כזאת פלאפית, אבל שהיא דקה, כאילו שטוחה כזאת, ואני הולכת להריץ את זה כזה על הזווית החיצונית. וטיפה לעזור עם הטשטוש של הזווית החיצונית, גם באפף העליון. טדה! אני ממש מרכזת את זה בזווית החיצונית. טשטשת את זה החוצה. זה מה שיש לנו. יש לי טיפה נשורת של נצנצים, אני תכף אסדר את זה. אני לוקחת את המברשת הפלאפית הקטנה שהשתמשתי בה בשביל הפודרה מתחת לעיניים, ואני הולכת לנסות להעיף כמה שיותר נצנצים. זאת עוד סיבה שעדיין לא שמתי את ההיילייט ואת הסומק, כי פשוט רציתי להיות מסוגלת להעיף את הנצנצים בלי להזיז את החומר. אז לפני שאני אעבור לפנים, אני רק אעגל ריסים ואשים מסקרה. אני משתמשת בלאש פרינסס הירוקה שלי, גם מהמועדפים השנתיים. זאת ספציפית קצת מתייבשת כבר, אז אולי אני אחליף אותה בקרוב. כן, אתן רואות, יש כזה גושים. כן, אין ספק שהמסקרה הזאת היא יבשה ואני כבר צריכה להעיף אותה. לא נורא, ממשיכים הלאה. אני אעבור להיילייט, זה פלקסיטריאן של קולורפופ. זה ההיילייט ללא ספק הכי הכי מעבר שיש לי. אני שמה אותו טיפה עם האצבע. אפילו שיש, זה כאילו היילייטר קרם, למי שלא מכירה את הפורמולה של קולורפופ. סערה. ואפילו שיש לי כבר פודרה על הפנים, עדיין אפשר לשים אותו. הוא לא, זה לא ממש ממש קרם, זה כאילו קרים טו פאודר, הוא כאילו מתקבע, מקבע את עצמו כזה. זה פשוט נותן מראה רטוב כזה היסטרי לאור, אבל צריך ממש מעט כל פעם. אני טיפה את השתשת הקצוות שלו, נשים טיפה על השפה, גשר האף ועל האף. ועם הזרת, אני שמה טיפה בזווית הפנימית של העין. אתן שמות לב איך אני כל הזמן אומרת טיפה, ואז אני שמה ממש הרבה. אז לסומק, אני אלך עם בייבי דול של אסנס, שהעיניים כזה דרמטיות ומושנות וכאלה, אז אני ממש אוהבת לשלב את זה עם סומק ורדרד, וכזה מין לשים את זה כאילו על כל האזור של הלחי, וקצת הופך את הלוק לקצת יותר רך וקצת יותר צעיר. בעיקרון ביום הולדת עצמו שמתי את קנדי פלוס. כן, נראה לי שזה מה שאני אעשה גם עכשיו. זה בלוטד ליפ של קולור פופ, זה ניוד כזה כתום. ותכלס זה הלוק הסופי. לא יודעת מה קורה עם השיער הזה. בכל אופן, זה הלוק הסופי. עיניים סופר מנצנצות. הפעם זה יצא לי טיפה יותר כהה, כי באמת השתמשתי בגוון אחר של הצללית הנוזלית, אבל סך הכל זה בדיוק מה שעשיתי, פשוט עם הגוון השני. אני קיבלתי מלא מלא מחמאות על הלוק הזה, אפילו בשלב מסוים במסיבה פשוט התחלתי לשים את הצללית הזאת של סטיל על כל מי שהסכים, וזה היה לוהט על כולם, כולל על חבר שלי, שפשוט כאמור עליו הכל נראה יותר טוב מאשר עליי. זו עובדה בקיום שלי ואני מקבלת אותה. אז תודה רבה שצפיתן, תודה רבה שאתן איתי, חוגגות איתי קצת בדרך קטנה את היום הולדת שלי. היה לי אדיר ואני מקווה שתהיה שנה מדהימה, וגם לכן שנה מלאה בנצנצים ואיפור וכיף וכל מה שאתן אוהבות. בקרוב אני הולכת לעשות הגרלה די גדולה בערוץ שלי, אז שווה להירשם וללחוץ על הפעמון ולהישאר מותקנות. וחוץ מזה, אני טסה לרומא על היום הולדת, אז אני קצת לא העליתי השבוע בגלל כל הטירוף של היום הולדת, וגם שבוע הבא בגלל הטיסה
יהיה לי קצת קשה לעלות. אני מקווה שאני אצליח לעלות את הסרטון הזה בעוד סרטון במהלך התקופה הזאת. וכשאני אחזור, אז אני אחזור לעלות את השני סרטונים בשבוע שאני משתדלת לעשות. תרשמו לערוץ, תעשו לסרטון הזה לייק אם אתן אוהבות אותי ואם אתן רוצות לאחל יום הולדת שמח. ותלחצו על הפעמון כדי שתראו מתי אני מעלה סרטונים לערוץ, ונתראה בסרטון הבא.